דין יונתן יעקובוביץ', מייסד המרכז למדיניות הגירה ישראלית. שלום, צהריים טובים. שלום, צהריים טובים. טוב, בוא נדבר רגע על כל מה שקורה סביב הסוגיה הזו. אומרים בקואליציה וגם בממשלה, ואפילו קצת גורמים באופוזיציה, בעצם בגץ השם בכל מה שאנחנו רואים עכשיו. עד כמה זה נכון? אני אתחיל לומר שבסוף האחריות היא לממשלה, אני מקבל את האמרה הזאת, ואנחנו גם דורשים שהממשלה תעשה ותמשיך לעשות, בין אם זה על ידי תיקונים חוקתיים ובין אם זה על ידי ניצול הכלים ההולכים ומצטמצמים שעוד אפשר, וצריך לומר אבל שהם הולכים ומצטמצמים. השאלה עד כמה אחרי שאמרתי את זה, אין עוד סוגיה שאני יכול לחשוב עליה בעשורים האחרונים, אולי חוץ מעניינים ביטחוניים שקשורים לאיראן או משהו כזה, אני לא יודע. אין עוד סוגיה של מדיניות ציבורית שבה הדמוקרטיה הישראלית התגייסה מהימין העמוק ועד מפלגת יש עתיד ואפילו אמצע מפלגת העבודה, כדי להצביע ולחזור ולנסות ולקדם מדיניות שוב ושוב ושוב, כולל 4 תיקוני חקיקה. ומנגד, אחרי שאמרתי שאין עוד סוגיה שבה הממשלות כן פעלו ועשו לא את המקסימום כי צריך יותר, אבל באמת קרוב לכך, אין עוד סוגיה שבה בית המשפט התערב, לא רק פסל 4 חוקים ראשיים, גם פסל את החזר ההחזרה, את החזר ההרחקה, את הסדר ההרחקה למדינה שלישית. השאלה, יונתן, האם ככה יצירתיות או האם במחשבה אחרת, בניסיון אחר, אפשר כן היה לפתור את הסיפור הזה, או שאתה יודע, אמרו, טוב, לא הולך אז לא הולך, ויש עניינים בוערים אחרים. אני מנסה להבין עד כמה באמת התמרון היה כאן, מיצו את כל הכלים והאפשרויות. אז כך, באמת לצערי בחמש שנים האחרונות אנחנו רואים איזושהי סטגנציה, מאז שאנחנו לא רואים באמת התגייסות מלאה, לצערי גם עכשיו, רק אחרי 8 חודשים, הממשלה מתכנסת כדי לדון בסוגיה. אבל צריך לומר קודם כל שלמעלה ממחצית מהאוכלוסייה הזאת כבר עזבה, ככה שזה היה, ככה שכן היו הישגים. ועוד דבר אני יכול לומר באמת, כי מי שעוסק בניסיון לקדם דברים יצירתיים, כמו חוק הפיקדון, חוק הפיקדון זה מה שאנחנו קדמנו במרכז, עוד כשגדעון סער היה שר פנים. כן. אמרנו בסדר, בית המשפט לא מאפשר החזקה במשמורת, בואו נשתמש בכלי כלכלי בלבד, וגם את זה בית המשפט ביטל ב-2020. אני אפילו אומר עוד משהו, שנועל שקידמנו כשהייתי יועץ לשרת הפנים, שבעצם ניסה, אחרי שבית המשפט העליון כבר אישר מגבלות גיאוגרפיות, נועל שאמור לצמצם את התמריץ לשהות בישראל וגם לייצר איזשהו פיזור ולהפחית את סוגי העבודות שהמסתננים יכולים לעבוד בהם, שזה באמת השאריות של השאריות של הפירורים שעוד אפשר לקדם במדיניות, גם זה כבר תקוע במחוזי ועכשיו בעליון כבר למעלה משנה. זאת אומרת, באמת הנועל הכי פשוט, הכי, זאת אומרת, אחרי שביטלו כמעט הכל, גם זה כבר תקוע למעלה משנה. ולכן אני אומר באמת, דווקא בתור מי שהמקצוע שלו זה קדם פתרונות יצירתיים, אני יכול לומר שסל הכלים של הממשלה, של הכנסת, באמת הולך ומצטמצם עד כדי כמעט... ובכל זאת, אם היית צריך אתה לייעץ, הצעה שהיא כן גם יכולה להיות פרקטית וגם לעבור משפטית, מה חוק יסוד ההגירה זה דבר שאפשר להעביר אותו? אני חושב שחוק יסוד ההגירה אפשר להעביר אותו והוא יהיה יעיל, אבל אם הוא יתקבל בהסכמה רחבה. ואני חושב שיש סיכוי שזה יקרה באמת בגלל שבכל הסקרים... כלומר, תמיכת האופוזיציה מעבירה איזשהו מסר לבגץ. כן, זה מצד אחד זה 70% מהסוגיות שמפריעות למי שתומך ברפורמה, מהמסתננים ועד ביטול אזרחות למחבלים נוגעים להגירה. מצד שני, 70% מהעם תומך בזה, לפחות, וגם זה לא נוגע בעצבים החשופים של מי שמתנגד לרפורמה. ולכן אני חושב שזה יכולה להיות פשרה טובה, חוק יסוד ההגירה. ובתוך זה יש גם עוד כלים. זאת אומרת, חוק הפיקדון בוטל על ידי בגץ, אבל אפשר לתקן אותו בהתאם להערות שם, וגם מתקן חולות, אמנם לא היה יעיל, ולכן הוא נסגר, כי בגץ אישר רק שנה. אבל אפשר לומר, טוב, בואו נעשה את השנה הזאת, לפחות שיהיה משהו ולא אנרכיה כמו שראינו ברחובות אתמול, אבל בסוף בסוף צריך להודות על האמת, ראינו ששנה לא עובד, פיקדון שיהיה מידתי בעיני בגץ גם כנראה לא יעשה מספיק את העבודה, ואנחנו נצטרך כלים יותר טובים מזה, או שזה ימשיך להתפוצץ לנו בפרצוף, וחשוב להבין שמה שראינו אתמול זה רק הטעימה, זה רק הספתח. למה? כי מה? לאן זה עוד יכול להתפתח?
אנחנו רואים בכל העולם שיש אוכלוסיות גדולות של מהגרים שלא נקלטות טוב, ואין ספק שבישראל הם לא יקלטו טוב, הם לא נקלטים טוב ולא יקלטו טוב, הדברים האלה מתפוצצים אחר כך ברחובות, במאומות. אז עכשיו טעמנו את מאומות המאגרים שלנו, וככל שהאוכלוסייה הזאת תשתקע, ואגב, אנחנו בדרך כלל רואים שהדור השני הוא זה שבדרך כלל מרגיש עוד יותר מקופח ועוד יותר רגישות שלילים כלפי המדינה הקולטת. הדבר הזה, כמו שקורה בכל העולם, מתפוצץ גם אצלנו. בניגוד לשאר גם העולם, כשבעצם הזעם, גם כשבעצם הזעם הוא בגלל עניין פנימי שלהם שבכלל לא קשור ליחסים עם המדינה? תשמעי, הזעם הוא נכון שהיו מכות גם בין תומכי משטר ומנגדי משטר, אבל בסוף יש לנו שוטרים פצועים, מעשרות ניידות מפוצצות, הזעם יצא גם כלפי המדינה המארחת. זה לא נשמע רק לתומכי המשטר. ובעיקר הזעם הוא, אגב, בעיקר הזעם והאלימות זה ממתנגדי המשטר. אז כן, הזעם הזה גם התפוצץ על החברה הישראלית. והוא התפוצץ בעתיד הרבה יותר, אין שום ספק לגבי זה, אנחנו מתריעים על זה ועכשיו ראינו את הטעימה של זה. אז בוא נדבר רגע על ממש הודעות שיצאו לפני כמה דקות מאותה ועדה שאמורה לתת פתרונות, גם בהשתתפות ראש הממשלה, הם אומרים ביטול גורף של היתר עבודה של כל מי שלא זכה למעמד פליט, או מי שלא הגיש בקשה רשמית להיכלל במעמד פליט, מעצרים פליליים ומנהליים נגד אותם פורעים כאקט של הרתעה וגם בעצם ענישה, מתן תקציב ליציאת מסתננים, זה כנראה יצטרכו לטפל דרך האוצר, וגם היעד 5,000 מסתננים שיצאו מכאן בשנה הקרובה, כשמשרד החוץ אחראי על מציאת מדינות שיקלטו מסתננים. האם זה נשמע לך פתרון סביר? זה נשמע פתרון סביר. החלק הראשון לגבי שלילת אשרות עבודה לא אפשרי כרגע לאור פסיקת בג"ץ. החלק של המעצר המנהלי אני בהחלט תומך. וגם לגבי מציאת מדינות נוספות, רק שאני אציין פה נקודה שצריך לקחת בחשבון, שאנחנו בשנה האחרונה, בחודשים האחרונים בעיקר, ראינו תחילה של גל הסתננות מירדן, שכולל קבוצות של אריתראים וסודנים, כולל משפחות שכבר מגיעים, וכל פתרון שיכלול הגדלת מענקי העזיבה ויישוב מחדש במדינות מערביות, בהכרח ייצר כוח משיכה שרק ימשוך מסתננים נוספים לישראל, ולא בטוח שזה בכלל אופציה כיום. אוקיי. אז צריך להתייחס להכל כמכלול בצורה חכמה, אבל בהחלט יש צעדים הולכים ומצטמצמים שאפשר לעשות, אבל צריך להודות על האמת, לאור פסיקות בית המשפט, הכלים באמת מאוד מאוד מצומצמים. עורך הדין יונתן יעקובוביץ', תודה רבה שדיברת איתנו. צהריים טובים. תודה רבה, צהריים טובים.